שלום חבר'ה, מה נשמע? הרבה זמן לא העליתי סרטונים כמו שראיתם. הסרטונים הראשונים זה היה כמו ניסיון, לראות אם יש ביקוש, ואני רואה באמת שהרבה אנשים רוצים, אז אני עכשיו אמרתי שאני אמשיך, מה שיש לי לתת לכם אני אוסיף בשמחה. לגבי תגובות, כל מי שרוצה לשאול אותי שאלות, אז אני אשאיר לכם פה מייל למטה, יהיה לי ככה הרבה יותר נוח להתכתב איתכם. ודרך אגב אני גם פותח עכשיו סדנאות בכל הארץ, קבוצות, קייטנות, בתי ספר, אז גם הפניות לסדנאות האלה יהיו גם דרך המייל הזה. זהו, אני עכשיו נתחיל את הסרטון הבא. זה יהיה דסה. עשינו כבר את הדסה הפשוטה כמו שראיתם, עכשיו נעשה את הדסה השנייה, דסה חלק ב'. נתחיל מהבסיס, הקצב שלה שונה. הקצב של הדסה הזאתי זה בספירה, אוקיי? כמו שאני כל הסרטונים סופר לכם את הקצב, שיהיה נוח לשים לב ולזכור את זה. אני סופר את זה ב-1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, אוקיי? אבל שימו לב ש-1-2-1 מהיר בספירה, ו-1-2-1 איטי, אוקיי? 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, סבבה? המהיר יותר, עכשיו איך זה הולך בתנועה עצמה. המהיר יותר, איך אנחנו מתחילים? רגל שמאל הולכת לצד ימין. זה ההתחלה שלנו, מתחיל מצד ימין. רגל ימין עוברת לצד שמאל. אוקיי, נראה לכם איך בדיוק אני עושה את זה, אבל שימו לב שאנחנו מתחילים מצד ימין. כן, צד ימין שלי. זה ככה. 1-2, רגע, שימו לב שכשאני עושה את הקפיצות, זה לא קפיצות אלא זה דריכות. אוקיי? זה דריכות. אני לא קופץ ולא כלום, הבסיס הזה הוא רק בדריכות כאלה, זה בלי קפיצה. בסדר? שימו לב. אוקיי, אז אני מתחיל ככה. 1-2, 1-2. שימו לב, 1-2 המהיר לצד ימין, האיטי לצד שמאל, אוקיי? 1-2, 1-2. 1-2 מהיר, 1-2 איטי. שימו לב, אתם גם עם המוזיקה בסוף אתם תראו איך בדיוק זה מסתדר. 1-2 מהיר, 1-2 איטי, אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים מהיר אחד לצד ימין, איטי אחד לצד שמאל, שוב פעם מהיר צד ימין, שוב פעם איטי צד שמאל, בעצם 4 פעמים 1-2, עוד שניה אני אראה לכם איך אני עושה את זה, ואז אנחנו עוברים לשלב הבא, אוקיי? אז עכשיו תראו איך אנחנו עושים את הבסיס, בעצם 4 פעמים 1-2. מתחילים מצד ימין, אוקיי? 1-2 מהיר, 1-2 איטי, אוקיי? 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, אוקיי? זה הבסיס, 4 פעמים. עוד פעם אחת אני אראה לכם. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, אוקיי? זה 4 פעמים. איך אנחנו ממשיכים מפה? רגע, אני אראה לכם את זה שנייה מהצד השני. שימו לב, אני מתחיל מצד ימין שלי, אוקיי? שימו לב, מהיר לצד ימין, איטי לצד שמאל, שוב פעם מהיר לצד ימין, שוב פעם איטי לצד שמאל, אוקיי? שימו לב. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, אוקיי? מסיים עם ימין באוויר, אוקיי? שימו לב. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. סיימתי עם ימין באוויר. איך אני ממשיך מפה? 1-2 הבא בעצם החמישי, איתו אני מתקדם כבר קדימה. אוקיי? הבסיס זה 4 פעמים, חמישי כבר מתקדם קדימה, אוקיי? וזה המהיר, 1-2 המהיר, אוקיי? שימו לב שבקצב הזה, כל 1-2 זה הולך ככה, מהיר איטי, מהיר איטי, כל פעם מתחלף, אף פעם אין 2 ברצף. אוקיי? לא 2 מהירים ברצף ולא 2 איטיים ברצף. סבבה? אז אנחנו סיימנו 4 פעמים 1-2, ימין באוויר. אנחנו פה עכשיו בצד שמאל שלנו, כן? יפה, עכשיו החמישי מתקדמים קדימה, וזה ה-1-2 המהיר, אוקיי? 1-2, מסיים עם ימין באוויר, אוקיי? אני אעשה את זה שנייה ברצף, תראו איך אני עושה, ונעבור לשלב הבא. 4 פעמים בסיס, חמישי מתקדם, אוקיי? 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, סיימתי באוויר ואני עובר לחמישי, חמישי מהיר, 1-2, סיימתי עם ימין באוויר, אוקיי? אני אראה לכם שנייה בצד השני. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, סיימתי עם ימין באוויר, אני עובר לחמישי המהיר, קדימה. 1-2, מסיים עם ימין באוויר, אוקיי? עכשיו איך אנחנו ממשיכים? אוקיי, עשיתי 4 פעמים, סיימתי עם חמישי באוויר, ימין באוויר, כן? סיימתי עם החמישי מהיר. עכשיו אנחנו עושים 1-2 איטי, פה באוויר, כמו בעיטה באוויר כזה, אוקיי? 1-2, סבבה? פשוט מאוד. אני אראה לכם את זה שנייה ברצף. שימו לב. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, עובר לחמישי המהיר, קדימה. 1-2, מסיים ימין באוויר, ועכשיו עושה 2 בעיטות, 1-2 איטי, אוקיי? 1-2, סבבה, פשוט מאוד, אני אראה לכם את זה עוד פעם אחת ברצף. שימו לב. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, סבבה? אני אראה לכם את זה מהצד השני. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, אוקיי? שימו לב שאני מסיים עם ימין באוויר. יפה, מפה איך אנחנו ממשיכים? סיימתי עם ימין באוויר.
עכשיו איך אנחנו ממשיכים? עכשיו אנחנו בעצם עושים את הבסיס של 4 פעמים 1-2, כמו שעשינו בהתחלה, וחוזרים אחורה כל פעם. כל 1-2 שאנחנו עושים, אנחנו חוזרים קצת אחורה כדי לחזור לשורה שהיינו בה, כי אנחנו התקדמנו קדימה, אנחנו רוצים להישאר איפה שהיינו לפני כן. סבבה? סיימתי עם ימין באוויר, עכשיו אני עושה 1-2 כמו 4, חוזר אחורה, אוקיי? 1-2, מהיר, שימו לב, כמו שעשינו, כמו שהתחלנו את הבסיס, ימין מהיר, שמאל איטי. סבבה? מתחילים מצד ימין, גם בחזרה אחורה, מתחילים מצד ימין. אותו בסיס בדיוק, רק שחוזרים אחורה. סבבה? 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. ראיתם? עשיתי 4 פעמים, חזרתי אחורה. אוקיי, נראה לכם שוב פעם. אנחנו סיימנו עם ימין באוויר. נראה לכם שנייה את מה שעשינו. אוקיי? 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. 50 מתקדם. 1-2, ו-1-2 שתי בעיטות באוויר איתי. 1-2. סבבה? מפה אני חוזר אחורה 4-1-2, כמו הבסיס, ולאט לאט, כל פעם חוזר אחורה. אוקיי? 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. אוקיי, עשיתי 4 פעמים 1-2 אחורה, חזרתי לאיפה שהייתי. מפה איך אני ממשיך, והבסיס פשוט חוזר על עצמו. מפה אני עושה עוד פעם את החמישי קדימה, כמו לפני כן. 1-2, כן, מהיר, מסיים ימין ככה, 1-2 איתי, שתי בעיטות באוויר, 1-2, וחוזר 4 פעמים אחורה, אותו דבר, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. סבבה? נראה לכם שנייה את הכל ברצף. שימו לב, עושה 4 בסיס, 5 מתקדם קדימה, עושה באוויר 2 איתי, 1-2 איתי, וחוזר עוד פעם בבסיס, חוזר את הבסיס אחורה. ושוב פעם ככה חוזר על עצמו. תראו איך אני עושה הכל ברצף. ותמיד מתחילים מצד ימין, אוקיי? את הבסיס עצמו, את 4 הראשונים, תמיד מתחילים מצד ימין שלנו. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. ומפה אני חוזר לבסיס, ל-5, 1-2, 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 אוקיי? נראה לכם את זה בצד השני, הפוך. שימו לב. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. רק שכחתי להגיד לכם דגש אחד קטן, שאנחנו מסיימים את 4 של הבסיס, ואנחנו עוברים ל5 קדימה, אנחנו עושים את זה בקפיצה, אוקיי? שכחתי להגיד לכם את זה, שימו לב. אני עושה 4 בסיס, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. מפה אני לא ממשיך בדריכה כמו שאמרתי לכם בהתחלה. זה המקום היחיד שאני בעצם קופץ בו, אוקיי? סיימנו את 4 עם ימין באוויר, מפה אני קופץ. 1, 2, סבבה? שימו לב עוד פעם. סיימתי 4 בסיס, בואו נעשה שנייה 4 בסיס. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. סיימתי עם ימין באוויר, אני קופץ לחמישי, סבבה? 1, 2, 1, 2, וחוזר. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, סבבה? זה הבסיס. כל זה נקרא בסיס, סבבה? נראה לכם את זה עוד פעם אחת ברצף, ואז נראה לכם את זה עם המוזיקה, בסדר? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, והפוך, פעם אחרונה. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, וכאן חוזרים לבסיס עד שעוברים לסימון הבא, שזה נראה לכם בסרטון הבא. עכשיו נראה לכם את זה ביחד עם המוזיקה. זה מחרוזת שקוראים לה חלה ג'דיד, אני אתן לכם את הקישור שלה פה למטה. זה מחרוזת מאוד טובה, הקצב מאוד ברור. יש כל מיני מחוזות של הקצב הזה שלא כל כך ברור, ופה הקצב מאוד מאוד ברור וקל מאוד ללמוד דרך הסרטון, דרך השיר הזה, וזה מה שאני אתן לכם, אוקיי? יאללה, נתחיל עם המוזיקה. סבבה? שימו לב. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ו-1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. שימו לב לקצב. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. בסדר? יש 1, 2 יותר מהיר, יותר איטי. שימו לב הפוך גם. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
בסדר, תראו עוד פעם אחת מפה. 1, 2. בסדר, בהצלחה רבה חבר'ה.